וואי, אלה עולים ברגל. ברגל? כן. וואי, איך נעים. וואי, זה עלייה של החיים. וואי, איך נעים. זה עלייה של איזה 2,000 מדרגות נראה לי. זה כמה, מה הגובה של סנטוריני? 1,000 מטר? לא יודע. נראה לי, לא, 1,000 מטר, לא נראה לי זה 1,000 מטר. באלפים הכל ירוק, אתה עולה לא בג'יפה כזאת. זה לא ג'יפה. זה היגה שיקן. הנה החמורים. וואי, איך נעים, כמו הקרירה. אני מבינה שלמעלה יהיה קריר, נכון? וואי, זה יופי. כן. וואי, שיקרה. קצת קשה לי מסוסטד. הנה סבא סם, רוצים? כן. נבוא לכם אחר קצת. יאללה. פי, וואי, איזה בריכה, קבלי דעה. סתכלי איזה בריכה, וואו, כמה כסף. מה, נכון? וואו, איזה יופי, כמה כסף. אני רוצה בית חופש פה. בסדר, כשתהיה מיליארדר. בעזרת השם החיים, זה את הראשון או השני, נחליט אחר כך. אז תזכור אותנו אז? ברור, את המשפחה. Mission of our mission.